ב-21 בדצמבר 1941 החלו הרומנים ברצח היהודים שגורשו לבוגדנובקה. תוך ימים ספורים נרצחו בעירי בגיא 56 אלף יהודים. על ידי הרגו את האח הגדול, בן 21 הוא רצה להוציא כסף זהב. כשיצאו שמועות שמי שייתן כסף זהב, זה שיר לעבוד. אז הוא עשה תנועות בשביל לצאת מכל הקבוצה, ‫אנשים לרצחים, לתת את הזהב. אז מישהו חשב שהוא רוצה לברוח. ‫אז מרחוק שלח לו כדור, נכנס לפה. הוא נפל, הבאתי את שלו. הוא נפל על לידינו. והייתה חברה שלך, בחורה בת 19. עמדנו וראינו, אז היא תפסה אותנו, הבחורה, אז תפסה אותנו, את הילדים עם הפנים לגופה, ואמרה, שקט, שקט, תצעקו, יהרגו אותנו. אז מה היה שם? עמדו חיילים, רומנים, עם רובים, שמונה חיילים. שיירה של אנשים לקחו שמונה איש, ילדים, נשים, גברים, לא היה, שמונה איש העמידו עמיד, אותם על גבול של הבור שלמטה היה מדורה והרגו אותו ממש מטר. היו ערים עם בגדים, ערים שהרידו מהנשים, לקחו מהם, כל אחד הלך עם פקלה. ‫הוא לא ידע לאן הוא הלך. ‫הוא עמד פה, זה היה כזה פארק. ‫והבור היה מצד השני של הפארק. ‫אלה שעמדו פה לא ראו שהורגים שם. ‫אז הם הלכו עם כל מיני בגדים, ‫מה שהיה להם. ‫אז לקחו הכל, ושם עבדו נשים. ‫עבדנו יותר מחודש בור, יד הערים של בגדים שהם שדדו והרידו. ‫אבל הבחורה הזו אחרי שלושה ימים, קיבלה, קיבלה חום גבוה והיא אמרה לי בבוקר אני לא קמה, אני לא הולכת לאף מקום, אני חלה. הרמנו אותה ובכוח משכנו אותה עד הגבעה, שמה. ועמדתי אותה על יד הבגדים, אמרתי, תעבדי, תחזיקי מעמד, אל תשאיר אותי לבד. ולא ידעת איך אני הסתבבתי למקום אחר, ופתאום אני רואה שהיא עומדת מול קצין רומני, והיא אומרת לו, אני חולה, יש לי חום, אני לא יכולה לבוא. תן לי ללכת הביתה. אז so הוא אומר לה, את חולה? אנחנו לא צריכים חולים, אנחנו צריכים אנשים בריאים, שיוכלו לעבוד.